והיית לי לאישה, שיר של קובי אפללו, מילים ולחן קובי אפללו, ריקוד זוגות ראשון שלנו. חלק ראשון, מתיחה ועולים לאחור ולפנים, סיבוב על הקו, 1, 2, 3. משקל מחליפים, משקל וביחד, צ'ה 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 וצ'ה צ'ה צ'ה. חלק ראשון נרקד פעמיים, נעשה אותו פעמיים ונמשיך, ומתיחה ועלייה לאחור וסיבוב, 2, 3. מחליפים מקום וחוזרים ביחד, צ'ה צ'ה צ'ה, מהתחלה, משקל לאחור ולפנים, סיבוב, 1, מחליפים וחוזרים ביחד, צ'ה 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 וצ'ה צ'ה צ'ה. חלק שני, קטע מעבר, במקום 2, ענף תימנית לאחור, לכרוך את הבת הפוך לפנים ולאחור, נפרדים על הקו וחוזרים, 2 תימניות, פנים אל פנים. חלק אחרון, פזמון, משקל משקל עולים לאחור ולפנים, בנים פנים החוצה, בנות פנים לכיוון מעגל, בנים בשמאל, בנות בימין, שמאל לשמאל אוחזות, לאחור ולפנים, עלייה ולאחור. כל הקטע, פזמון, ומשקל משקל עולים לאחור ושמאל לשמאל, 1, 2, עלייה, חזרה. כשעולים, היד עולה לשמש גדולה. אני ממשיך. נפרדים, בנים פנימה, בנות החוצה, ומחליפים מקום וחוזרים חזרה. ממשיך הפזמון, סיבוב על הקו, 1, 2, 3, שמאל לשמאל, אותו קטע, עלייה ונפרדים. על הקו, בנים פנימה, בנות החוצה, ושתי תימניות מצד לצד. בואו נעשה את כל הפזמון, משקל משקל, ומשקל משקל עולים לאחור ושמאל לשמאל, 1, 2, עולים, נפרדים, בנים פנימה, בנות החוצה, ומחליפים מקום, וחוזרים סיבוב על הקו, 1, שמאל לשמאל, 1, 2, עלייה, חזרה, נפרדים, נעלה נעלה, בנים פנימה, ושתי תימניות, פנים אל פנים. בסיום הקטע, למבדה ביחד עם הבת. אחרי הפזמון השני, מגיע מיד עוד פזמון. והיית לי לאישה. והיית לי לאישה כפרח אור בשדותיי, ונצרתי את יופייך במחשבותיי, וחיזקת בי כל חולשה ועוצמת תחושה, זמן והרגשה. והיית לי לאישה ומצאת בי אמונה, דרך ובינה, רגש, הבנה, שכינה. כי אחרי ככלות הכל איתך עולם השמש, מה אומר איני יכול כשנאור הרגש. בליבי היית איתי, בליבי שמרתי, וידעתי מה אותי כשקראתי לך אשתי. והיית לי לאישה עזר כנגדי, ואימצתי את ידך כשהלכת שם לצידי, והרגש שתהה במשב כמיהה נח ואזגה. כשהיית לי למראה ונתת בי אהבה, בית לתקווה, נחת וקרבה. והיית לי התשובה, כי אחרי ככלות הכל איתך עולה השמש, מה אומר איני יכול כשנאור הרגש.
שקראתי כשקראתי